האירועים הראשיים של השבוע מוגשים על ידי אנדרי ציטרון. אירועי השבוע. ברומניה, מספר מקרי ההידבקויות בנגיף הקורונה החדש נמצא בעלייה מדאיגה ונרשם סי לאחר סי בעניין זה. הרשויות מודיעות מדי יום כי אלפי אנשים מאובחנים כחיוביים ועשרות מאבדים את חייהם לנגיף. במקביל, מאות אזרחים רומנים מאושפזים בטיפול נמרץ. מחלקות של טענת הרופאים מתחילות לקרוס. מספר מקרי התחלואה הגבוה ביותר נרשם בבוקרשט, עיר שנכנסה לתרחיש אדום, לאחר ששיעור ההיערות המצטבר בשבועיים האחרונים עבר את רף השלוש מקרים לאלף תושבים. כך, החל מיום שלישי, לתקופה של שבועיים, מסכת ההגנה היא בגדר חובה בכל השטחים הציבוריים, הסגורים והפתוחים. הושעו פעילויות בתוך מסעדות, בתי קפה, בתי קולנוע, אולמות מופעים או משחקי מזל. כמו כן, חל איסור על עריכת אירועים פרטיים כגון חתונות, טבילות, מופעים או קונצרטים. גני הילדים, בתי הספר היסודיים ובתי הספר התיכוניים עברו ללימודים מקוונים בלבד. גם יישובים אחרים ברומניה, שבהם שיעור ההידבקות עבר שלושה מקרים לאלף תושבים, עברו לתרחיש אדום. הממשלה אימצה ביום חמישי הצעת פקודת חירום הקובעת מתן תשלום על ימי חופש המוענקים להורים הנשארים בבית עם ילדים שבתי ספרם נסגרו עקב המגפה העולמית. בנוסף, הממשלה דנה בצעדים לשיפור יכולת הטיפול בחולים שנדבקו בקוביד-19. יקלטו לעבודה 200 רופאים שסיימו את שלב ההתמחות. תחומי ההתמחות שבהם יוצבו הם טיפול נמרץ, רפואת חירום, פולמונולוגיה, מחלות זיהומיות, אפידמיולוגיה ורדיולוגיה. מספר המיטות במחלקות לטיפול נמרץ שבבתי החולים בבוקרשט, המיועדים לחולי קוביד-19, יתוגבר. גם מחוזות אחרים הודיעו על הוספת מיטות במחלקות לטיפול נמרץ. הממשלה בבוקרשט אימצה הצעת פקודת חירום המאפשרת פריסה מחדש של תשלום החובות שנצברו על ידי חברות מתחילת מצב החירום שהוטל ב-16 במרץ לתקופה של חודשיים ועד ל-25 באוקטובר. לחברות יש זמן עד ל-15 בדצמבר להגיש את הבקשות לפריסה מחדש עבור שנה הבאה. שר האוצר פלורין קריצו הודיע כי לא יתבצעו הוצאות לפועל עד ל-25 בדצמבר. הוא ציין כי בעקבות שיחותיו עם נציגי חברות יוארך המועד להחזר מע"מ עם בדיקה פיננסית לאחר מכן עד ל-25 בינואר. במקביל, מאות חברות ברומניה ייהנו ממימון חדש בסך 190 מיליון יורו המוענק על ידי הבנק האירופי להשקעות על מנת לתמוך במגזרים שנפגעו בחומרה על ידי המגפה העולמית, על פי הודעת המוסד הפיננסי. הבטחת הגישה למימון היא חיונית עבור הגנה על מקומות העבודה, על מנת להקל על הצמיחה הכלכלית או על מנת לתמרץ השקעות. יום חמישי היה היום האחרון להגשת המועמדויות לבחירות הפרלמנטריות ברומניה, המתוכננות ל-6 בדצמבר. יושב ראש המפלגה הלאומית ליברלית שבשלטון, ראש הממשלה לודוויק אורבן, פותח את רשימת המועמדים בבוקרשט עבור בית הנבחרים, ובסנאט הראשון ברשימה הוא שר האוצר פלורין קריצו. בנוסף, מרבית השרים הגישו את מועמדותם למקום בפרלמנט. במחנה האופוזיציה, הסוציאל דמוקרטים, שמחזיקים במספר המקומות הרב ביותר בפרלמנט, מציעים בין היתר שני רופאים מוכרים המעורבים במאבק נגד נגיף הקורונה החדש. אלכסנדרו רפילה, המייצג את רומניה בארגון הבריאות העולמי, ואת אדריאן סטריינו צ'רצ'ל, מנהל המכון הלאומי למחלות מדבקות מתי בלש. בנוסף, ביום חמישי היה המועד האחרון שבו אזרחי רומניה בחול יכלו להירשם כמצביעים בדואר בבחירות לסנאט ולבית הנבחרים, ומספרם עלה על 39,000. שר החוץ הרומני בבוקרשט, בוגדן אורסקו, ערך בוושינגטון התייעצויות מדיניות עם מזכיר המדינה של ארצות הברית, מייק פומפאו. בהזדמנות זו, הוא בירך על כוונתה של וושינגטון להגדיל את מספר אנשי הצבא המוצבים בשטחה של רומניה. הבכיר האמריקאי, בתורו, בירך על השותפות בין וושינגטון לבוקרשט, שהודגמה לאחרונה באמצעות ההסכם הבין-ממשלתי, שנחתם ב-9 באוקטובר לשיפוץ והקמת כורים בתחנת הכוח הגרעינית בצ'רנבודה, שבדרום-מזרח רומניה. שני הבכירים שוחחו על גיבוש היחסים בתחום הביטחון ושיפור הביטחון האנרגטי באירופה באמצעות הפקת גז מן הים השחור. בוגדן אורסקו ומייק פומפאו התייחסו גם למעורבותה הגוברת של ארצות הברית, כולל פיננסית, בפרויקטים לקישור הצפון עם דרום האזור שברומניה נמצאת, עם יתרונות כלכליים, אך גם עם השפעה אסטרטגית על הניידות הצבאית. בנוסף,
וושינגטון ובוקרשט יחלקו צוות עבודה משותף לשילוב רומניה בתוכנית ויתור ויזה. הגישה לתוכנית ויתור ויזה של מחלקת המדינה מאפשרת לאזרחי המדינות המשתתפות לנסוע לארצות הברית למטרות תיירות או עסקים עד לתקופה של 90 יום ללא צורך בויזה. אלופת רומניה בכדורגל, צ'פרה קלוז' שבצפון מערב, ניצחה במגרש חוץ בסופיה את הקבוצה הבולגרית צסקה סופיה בתוצאה 2-0 בערב יום חמישי, במשחקה הראשון בבית A של ליגת אירופה. צ'פרה תשחק בפעם הבאה במגרש ביתי נגד יאנג בויז ברן, שוויץ. צ'פרה היא נציגתה האחרונה של רומניה במהדורת גביעי אירופה בכדורגל השנה.